הנה, הנה הראש שלו. הנה, כן מאוד. הוא יתקוף שוב, אני רואה את זה. כן. וחמוד, איך הוא מציץ. וואו! אתה ראית את זה? כן. הוא פסיכופת! וואו, איך זה יפחיד את זה. נו! רדו, רדו, אני חייב... אבל היה אמר לא את המחמור. מה אתה רוצה? הלו. מה נשמע לעצמי? אני אצל גיא. לא. ב7. כן. איפה? כן, תקשיב, אני ב5, לומד עוד, אני לומד עם בר וכן, אני חושב שעכשיו אני אסיים. נו, אז מה אכפת מההורים שלי?